בואו נדבר על ההחלטה העסקית הגרועה ביותר בהיסטוריה. בלוקבאסטר הייתה המלכה הבלתי מעורערת של הבידור הביתי. היינו מסתובבים בין המדפים, בין סרטי האקשן, הקומדיה, לוקחים סרט, מעמיסים פופקורן. הלחץ הזה להחזיר את הקלטת לתיבה בזמן כדי לא לחטוף קנס. כשבלוקבאסטר בשיא, הגיעה חברה קטנה ואלמונית בשם נטפליקס. אולי שמעתם עליה. נטפליקס הייתה בצרות עם חובות של $50 מיליון. המייסדים של נטפליקס הגיעו למשרדים של בלוקבאסטר עם הצעה די מטורפת. אתם תכסו לנו את החובות, ואנחנו בתמורה ננהל לכם את כל פעילות האונליין. מה עשו המנהלים של בלוקבאסטר? פשוט צחקו להם בפנים. What? הם היו משוכנעים שאנשים לנצח ירצו להיכנס לאוטו ולנסוע לחנות רק כדי להזכיר סרט. לנטפליקס לא נשארה ברירה, והם פשוט הלכו להם על הראש. הם דרסו את השוק, שינו לגמרי את הרגלי הצפייה שלנו, והפכו לתאגיד ענק ששווה היום כמעט $300 מיליארד. מה לגבי בלוקבאסטר? להם נשאר סניף אחד בעולם שמתפקד בעיקר כמוזיאון. ביי! אז אם מעניינים אתכם עוד סיפורים שיגרמו לכם להרגיש ממש טוב עם הטעויות שלכם בחיים, אתם מוזמנים לעקוב.